חיפה העיר, מדינת ישראל ורשות שדות תעופה עושים היום קפיצת דרך משמעותית וחשובה. אנחנו מפעילים קווי תעופה בינלאומי מחיפה ולחיפה. בנמל התעופה הקטן ביחס לשדות התעופה הבינלאומיים עדיין יכולים תושבי העיר והצפון להגיע, לעבור במהירות את המסלול ביקורת ולהמריא ליעדם בבטחה, במהירות ובנוחות. בכל העולם ישנם שדות תעופה קטנים ומטוסים בגודל בינוני שמבצעים ביעילות רבה את משימות ההטסה והשירות, וכך גם אצלנו, בשדה רמון באילת ועד חיפה שבצפון. יזמי המיזם גילו יצירתיות ותעוזה, לא ויתרו, חיפשו ובדקו אופציות רבות עד שנבנה המתווה הזה של קו התעופה הראשון ללרנקה ופאפוס. לאחר זמן רב שהפעילות הבינלאומית עצרה, רשות שדות תעופה מצידה ביצעה את ההערכות הנדרשות ואישרה את היציאה לדרך. עבורי ועבורנו בכלל זו עוד הוכחה שרצון, נחישות ואמונה משיגים כל יעד וכל מטרה.